ערב טוב, נשים יקרות, אנחנו בפרשת חיי שרה. ככה אני מסתכלת, אם אני מכירה פה מישהי, אם יש מישהי שהייתה במקרה בשיעורים קודמים, אני אשמח שככה תכתוב לי, וכל מי שאנחנו נפגשות פה פעם ראשונה, אז ברוכות הבאות. אני ככה די רואה שמות שאני לא הכי מכירה, אז אני רוצה רגע לתת ככה איזושהי הקדמה קצרצרה, ואנחנו ככה נצלול לתוך הפרשה המדהימה הזאת. אנחנו בעצם, אנחנו לומדות במבנה, שאנחנו לוקחות קטעים ממאמר, ואנחנו נעשה היום איזשהם שתי הפסקות ביניים, בשביל לעשות איזושהי התבוננות אישית, בשביל שהלימוד הוא לא יהיה רק לימוד, של תיאוריה, לימוד של המושגים, אלא שנוכל גם לנסות ולקחת מזה משהו ככה לתוך החיים שלנו. שלום סיגל, אני רואה את סיגל, כי את איזה יופי. ברוכה הבאה, בערב טוב. אז אנחנו באמת בפרשה מאוד מיוחדת, בסדרה של פרשות מאוד מאוד, מאוד, מאוד עוצמתיות, שורשיות, בסיס, ראשית, לכל אפשר ללמוד מזה המון המון דברים, המון המון מאמרים מאוד מאוד מעניינים, וככה אני ניסיתי להוציא ממאמר של אדמו"ר מנחם מנדל שניאורסון, הרבי מלובביץ', נלך עם המאמר, עם חלקים של המאמר, וננסה ככה להוציא לנו משהו על משהו לגבי עצמנו. איזה יופי, אז יש לנו גם אורחת מחול, איזה כיף, ברוכה הבאה. תודה שכתבת, יש לנו מישהי פה מרחוק, מקסים, יופי. אז אני אעשה שר ואני מתחילה. וגם אני אדליק, הרגע, הקלטה עשיתי, נכון? אני מאוד אשתדל לעשות את זה מעשי, בכל זאת השיעורים פה זה סוג של, אני ככה מביאה מהעולם שלי, מהעולם של האימון, של הסדנאות, של ההתבוננות, ואני ככה משתדלת להביא איזושהי, תמיד ככה איזשהו פן שהוא באמת יותר מעשי, אני אשתדל, אני מקווה שזה ככה באמת יענה לך על הצרכים. טוב, בוא נעשה, אני עושה שיתוף מסך ואנחנו מתחילות. טוב. אז קודם כל אני רוצה להגיד שכמובן כל מי שרוצה לכתוב, לשאול, אני מעדיפה שתכתבו לי את זה בצ'אט, וגם אנחנו ככה ניתן איזה שתי הפסקות, זה עם מישהי, ובכלל אם אתם רוצות כמובן להגיד זה תסמנו לי, וכמובן בשמחה, זה באמת חשוב לי שזה יהיה, באמת שזה יהיה יעיל, שיהיה יעיל לחיים. רק דקה, אוקיי. זהו. אוקיי, אז חיי שרה, מי זאת הייתה שרה? וואו, זה פשוט שלמדתי עליה, אז אני מבינה ששרה היא פורצת דרך עצומה, היא עשתה דברים שאף אחד בעולם לא עשה, יש לה עוצמות, היא תקנה דברים שחווה לא הצליחה לתקן, היא תקנה דברים שנוח לא הצליח לתקן, ואנחנו גם נלמד איך אנחנו קשורות אליה, ואיך אנחנו בעצם מקבלות מהכוחות והעוצמות שלה, בזה שאנחנו בנות שלה, בזה שהיא האימא שלנו, ובואו נתחיל, נתחיל מזה שהשיעור יעסוק בתיקון ההרגשה, שבעצם זה העיקר של החטא של העץ הדעת, זה העניין של הרגשה, תכף נדבר על זה ונקרא את זה מתוך המאמר, ואנחנו ננסה להבין וללמוד ולהתחבר לזה שיש מעבר להרגשה שלנו, אני לא מדברת על הרגשה, אני מדברת על הרגשות של מצד העומסים, יש מאחורי זה עולם שלם שהתכסה, ואנחנו בעצם יכולים, אנחנו נלמד על זה עכשיו, אנחנו יכולות בעצם לנסות בעזרת השם וללמוד ולהתחבר חזרה לאותו שורש שלנו, וזה תיקון ההרגשה, זה בעצם מה שהרבה מדובר פה במאמר הזה, בפרשה הזאת. אנחנו מצויים בתוך עולם שבו חוות והסתרים,
ובזמן חטא עץ הדעת נוצרו מחיצות בין העולם הפרטי של האדם לבין האלוקות, כלומר העולם הרוחני, השורש והמקור של האדם, נהיה שם הנתק, ואז נוצרה לנו כבני אדם, וזה קורה לכל בן אדם שיורד פה לעולם, נוצרת לו הרגשה אישית מנותקת. זאת אומרת, אני עם עצמי כזה, אני ככה עובר את העולם שלי לבד, אני עובר את העולם שלי במסע הפרטי שלי, אין לי כל כך תחושות או תובנות או רגשות של העולם שבעצם מקיף אותי, וזה בעצם השורש שלי. הרי אני לא הגעתי לפה, לא הנחיתו אותי לפה, אלא אני באה מתוך איזשהו שורש יותר עמוק, שורש רוחני, ואנחנו, כל בן אדם בעצם שיורד לעולם, הוא מתחיל תיקון במסע שבו הבן אדם יגלה בעזרת השם, שמעבר להרגשות העמוסות שלו, את הרגשות שהן יותר, כשאני מדברת על הרגשה, אני מדברת על ההרגשה של חטא עץ הדעת, זאת אומרת שזה בעצם שזה הסתרים, שיש עוד עולם שלם של אמת ואור אינסופי. אז בואו נתחיל, נראה ככה. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה, והקשה בזוהר, במה שונה כאן שרה שכתובה מתתה בתורה, מכל נשות העולם שלא כתובה כל כך מתתן בתורה, שהרי בכולן לא ניתנו ימים ושנים כמו שניתנו כאן לשרה. אז הזוהר שואל למה דווקא היחידה שבעצם נספרו השנים שלה וציינו גם את הפטירה שלה וגם את השנים שלה, למה רק שרה? מה יש בשרה שרק היא קיבלה את הזכות הזאת שבעצם יזכירו את המיטה שלה וגם יזכירו כמה שנים, כמה בעצם שנים היא חיה. ממשיך בזוהר שבה חווה לעולם, נדבקה באותו נחש, בא נוח לעולם, מה כתוב בו וישת וישקר ויתגל, באה שרה וירדה לעולם ולא נדבקה בו. זאת אומרת, עכשיו הוא מתאר שתי דמויות שאנחנו מאוד מוכרות לנו, אחת זה חווה, השני זה נוח, שמתארים בעצם מצב ששניהם בעצם התערבב בהם חטא, ואז לעומתם שרה ירדה לעולם, אבל לה זה לא קרה. היא בעצם נשארה נקייה ובתארתה, ואנחנו נבין שזה משהו מאוד מיוחד, שבאמת שרה היא באמת אחת ויחידה. אם תמיד ידענו שאברהם הוא אחד ויחיד, אז אנחנו עכשיו נגלה שגם שרה היא אחת ויחידה, וזה לא פלא שהזוג הזה הולך כל כך טוב ביחד, כי באמת היו, זה מעבר לפורצי דרך, זאת אומרת, יש כאן איזה שורש אמוני ושורש רוחני, שהוא אחר כך, אנחנו בעצם כולנו, אם יש לנו איזה שהם שורשים, או איזה שהם נקודות של אמונה ואהבה רוחנית, וכל הדברים האלה, זה הכל בא משם. הם בעצם סללו את הדרך. עכשיו, אחרי שקצת יראו לנו על שרה, אז אנחנו מקבלים איזה שרמז מאוד מאוד יפה לגבינו בתור נשים. אנחנו מקבלות כאן איזשהו רמז, איזושהי אמירה, והרבי כותב כאן בהקדם הידוע, שעיקר הבירור והתיקון של העולם נעשה על ידי האימהות. מדהים, לא? זה מה שנאמר בשרה, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, ומשמעות הדברים היא ששרה נמצאת בדרגה יותר נעלית מאברהם, ולכן אברהם צריך לשמוע בקול שרה, היינו, לפי שאהבות את אימן הקדוש ברוך הוא בעולם הזה מעין העולם הבא, והרי לעתיד לבוא כתיב נקבת הסובב גבר. זאת אומרת ש... בעצם מגלים לנו כאן איזה נקודה ששרה היא בעיקר הבירור והתיקון של העולם נעשה על ידי אמו, דווקא יש משהו בעולם התיקון שהוא מאוד מאוד שייך לאימהות, והוא מסביר לנו שבגלל שלאימהות ולאבות, וגם כמובן לאברהם שהם חלק, אברהם ושרה שהם חלק מהאימהות, היה להם איזה נקודה שהיא כבר הייתה מהימים של הגאולה, אז הם בעצם חוו משהו שקשור לגאולה, שלעתיד לבוא נקבה תסובב גבר, זאת אומרת שזה עוצמה
באישה שהיא אמורה לי, היא תתגלה לעתיד לבוא, וכבר שרה, היא כבר חיה את זה בצורה מסוימת, כבר עוד בחייה. אוקיי? אז זאת אומרת שהיא בעצם היה לה כבר איזו נקודה מהגאולה שהיא לקחה איתה, והיא כבר יצרה תיקון בעולם, את התיקון כמו שאמרנו שלא לא חווה לא הצליח וגם לא נוח לא הצליח, ששני בעצם לא הצליחו את זה. עכשיו, לפני שהוא ייכנס איתנו קצת לאיזשהו הסבר, הוא כותב לנו כאן, הוא טיפה מדבר איתנו עניין של השמחה, ואז הוא חוזר לעניין של החטא, ואז משם אנחנו ננסה לקחת את זה לאיזושהי, נעשה איזושהי התבוננות בתוך עצמנו, בשביל באמת לקחת את ה, לקחת את ה, איזושהי אור ואיזושהי הדרכה לתוך החיים שלנו. אז להבין זה יש להקדים תחילה, מה שנאמר בתהילים, עבדו את השם בשמחה, שעבודת השם צריכה להיות מתוך שמחה דווקא. והביאור בזה, עכשיו למה צריך להיות, שלמה צריך לעבוד את השם בשמחה, למה העבודה צריכה להיות בשמחה? הביאור בזה הוא דהנה תכלית הכוונה היא שנתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו התברך דירה בתחתונים, ועניין הדירה הוא המשכה והתגלות העצמות אינסוף ברוך הוא, תכף אני אסביר את זה, והמשכת העצמות היא על ידי השמחה דווקא, ולא על ידי הבנה והשגה. כי על ידי הבנה והשגה תופסים רק בבחינת אלוקות, כפי שהוא נתפס בהבנה והשגה. אז בוא רגע נסביר את הדבר הזה. אנחנו, יש לנו אפשרות לשתי דרכים. אנחנו יכולים לעשות התבוננות ולהבין דברים בשכל. עכשיו אני קרא לי איזשהו, איזושהי, משהו קרה לי היום, ככה היה לי איזשהו התנסות בעולם, ועכשיו אני רוצה רגע לחשוב מה היה, כי אני מתבוננת בזה, אני מסיקה מזה מסקנות, אני, שזה דרך אחת שהיא דרך מעולה, וזה דרך אחת. וזה דרך של התבוננות והשגה. אבל פה אני מוגבלת בגלל שאני בעצם יכולה להשיג כפי שהמוח שלי יכול להשיג, לפי הכלים של החוכמה שלי, של הלב שלי. אבל יש משהו בעניין של השמחה, שדרכו אתה יכול להגיע, בעצם להגיע לרבדים הרבה הרבה יותר עמוקים שהם קשורים לעצמות של הקדוש ברוך הוא, שזה מקום הכי הכי גבוה, שזה מקום מאוד מאוד גבוה באלוקות. אני רוצה לראות מה שאלו אותי כאן. נקבה תסובב גבר, מה ששאלו אותי זה כשאת בעצם מתחילה הבריאה, אז בעצם האיש יש לו את המעלה שלו. זאת אומרת, יש יותר עליונות כביכול בהרגשה, במציאות לאיש. אבל ככל מה שפעם קראתי משהו מאוד יפה מהרבי, שהוא אומר שככל שהגאולה מתקרבת, אז בעצם המעלה של האישה עולה, ובסופו של דבר המעלה של האישה אפילו תעלה, וזה לא אומר שמישהו מאיתנו שווה יותר או פחות, זה פשוט אומר שזה איזשהו תהליך שהבריאה, שהאנושות עוברת, שהאישה מתחילה, היא מתחילה, זאת אומרת, עם החטא, שהיא בעצם מובילה את החטא, ואז היא, עם השנים ועם ההיסטוריה ועם ההתפתחות של העולם, המעלה שלה לאט לאט עולה, ובעצם שרה כבר, היא בעצם חיה את המעלה הזאת, שזה מעלה ששייכת כבר לגאולה. דווקא על ידי השמחה שהיא תנועה נפשית, שבה האדם יוצא מהגדרים וההגבלות של המציאות שלו מגיעים אל העצמות. זאת אומרת, אם אנחנו רוצות להסביר מה זה שמחה, זאת אומרת, כשאני בשמחה, כשיש לי גבול, מה זה שמחה? שאני יוצאת מהגבול. אז בואו ניקח למשל דוגמה, דווקא ניקח את הדוגמה של העניין של ההרגשה. אם למשל, ואנחנו, תכף יהיה לנו ככה איזושהי התבלנות קצת יותר עמוקה בזה, אבל ניתן סתם איזושהי דוגמה. אם למשל מישהי מרגישה הרבה, שהיא, יש לה הרגשה, בוא נגיד, שלא מעריכים אותה. בסדר? היא לא מספיק מוערכת, אז זה גורם לה לאיזו שפיפות מסוימת, זה גורם לה לאיזושהי, היא מרגישה חוסר סיפוק, אבל הכל מתחיל מהרגשה שנגיד לא רואים אותה מספיק, ובעצם זאת הגבלה. יש לי כאן איזשהו, יש לי פה איזשהו סוג של מחשבה, המחשבה הזו היא כמו גדר, כן? והתנועה
של לצאת מזה, זאת אומרת, כשברגע שאני אתפוס את המציאות אחרת, בוא נגיד שעכשיו מישהו נותן לכם ללחוץ על כפתור, וכל ההרגשה הזאת הייתה נעלמת, מה הייתן מרגישות? נכון? זה פשוט עושר. אם אין לי הגבלות והכל טוב, ואני לא חווה את העולם בקשיים, ואני לא חווה את העולם בזה שאני לא, שאישה אולי לא תמצא את עצמה בתוך העבודה, בתוך המשפחה, היא לא מצליחה לממש את עצמה, אם לוקחים את זה ממנה, אז היא תרגיש, אז היא לקחו לה את הגדרים. אז איך אני בתור נברא, שאמרנו שמי הרגע שנהיה חטא עץ הדעת, אני בעצם מתחילה לעבוד, אני בעצם מתחילה לעבוד את ה... את ה לעבוד פה בעולם בתוך גדרים, זה העניין של השמחה. ואז הוא כותב כאן שההתבוננות וההבנה באלוקות, והתענוג והשמחה באלוקות, שהם בכוחות הנפש העמוקים והפנימיים יותר מהשכל וההשגה, הנה הבנה והשגה בשכל הם רק כלי לשמחה והתענוג. זאת אומרת, אני, כשאני עושה התבוננות, בסופו של דבר, המטרה שלי היא להגיע לשמחה. ואני אתן לזה איזושהי דוגמה שהאדמור האמצעי, האדמור האמצעי זה הבן של האדמור הזקן, הוא למשל יש לו איזה קטע מאוד מאוד יפה שדיברתי עליו פה באחד השיעורים, באחד השיעורים האחרים שלי, שהוא מאוד מאוד יפה, הוא עשה לי, ניתן לי לתפוס דברים בצורה מאוד מאוד, מאוד מאוד טובה ומיוחדת בעניין הזה. הוא למשל מסביר את העניין של תשובה. עכשיו, תשובה זה מקום שיכול לקחת אותך מאוד מאוד למטה, אתה מתחיל להסתכל ולהתבונן, על המקומות שהם פחות מוצלחים שלי, על מקומות שאני אפילו אביתי ופשעתי, ולפעמים הוא מסביר שזה גם לא בדיוק הבנות, אלא עצם זה שאני לא נמצאת בציר המרכזי האמיתי שלי כאישה יהודיה, שמחוברת לריבונו של עולם, הבת של, של אברהם ושרה, כמו שלמדנו עכשיו, זה כבר נחשב שסטיתי מהדרך. ברגע שאני חוזרת לשם ואני עושה תהליך של תשובה, אז יש רגע של מרמור, ויכול להביא לידי בכי אפילו, אבל אז הוא מסכם את התהליך ואומר, אבל אם הוא לא הגיע לרגע של שמחה שהוא נפטר מההגבלה הזאת, הוא קורא לזה מוות ואופל, כך הוא קורא לזה, אז בעצם התהליך שלו הוא לא שלם. זאת אומרת, כל מה שאנחנו עוברים, בסופו של דבר, גם אפילו בתהליכי תשובה, שזאת אומרת תהליכים של תיקון הנפש, של ריפוי הנפש, בסופו של דבר אני צריכה להגיע למצב שאני בו מסיימת בשמחה. והשמחה הזאת, כמו שהאדמור האמצעי אומר, זה כשאני ברגע שאני השתחררתי ממשהו שהוא מגביל ועושה לי מועקה על הנפש שלי, אז זה משהו שאני צריך לחגוג אותו ולשמוח בו, כי בעצם התחברתי למשהו המעבר, והמשהו שמעבר הזה זה משהו שהוא אלוקי כבר. זה כבר משהו מהנשמה, אני עברתי תיקון, אני עברתי שינוי, אני עברתי ניקוי וזיקוך, ועברתי פאזה, עברתי מציאות, זה אור חדש. וזה בעצם מה שאנחנו, בעצם איזושהי הרחבה עכשיו על העניין הזה, של קצת יותר להבין את העניין של שמחה, כי לפעמים שמחה זה לא משהו ככה, אני לא שמחה, אז מה אני אעשה? כי, כן, מה אני אעשה? אבל בעצם כשאני מבינה שמאחורי כל... מאחורי כל מגבלה שאני עוברת, אנחנו תכף נראה שהוא גם מוביל לשם, מאחורי כל מגבלה שאני עוברת, נמצא שם בעצם אור גדול. נמצא אור גדול. אנחנו באמת, באמת, בתוך כל המגבלות שיש לנו, אנחנו מרגישות, יש מאחור האור גדול. האור הגדול שנברא העולם זה התחיל ככה, ואז זה התכסה. ועכשיו אנחנו פשוט בתהליך משותף, אגב, כל מי שירד לעולם הזה, הוא עובר את התהליך הזה, יש כאלה שלא מודעים לזה, ואז אנחנו צריכים לבוא לפה אולי שוב, וככל שאנחנו מודעים לזה יותר, אז בעצם ההתפתחות הרוחנית שלנו, והיכולת שלנו להתחבר לאותו אור, היא הרבה הרבה יותר חזקה, והיא יכולה, אנחנו יכולים להפנים אותה בתוך החיים, וגם, אנחנו גם יכולים להשפיע על הסביבה שלנו, ובעצם זה, אנחנו בעצם מתחברים למהות הכי אמיתית שלנו, אנחנו נמשיך, וזה תכף יהיה מוסבר, אני פשוט קצת רציתי כאילו קצת הקדמתי את המאוחר, אבל כי רציתי שזה לא יישאר מילים גבוהות, אלא שבאמת כבר נתחיל לחוש, ואנחנו תכף נעשה גם איזה תרגיל התבוננות, ואני מאמינה שאז זה באמת יהיה עוד הרבה הרבה יותר ברור, אבל בגדול, מי ששאלה אותי, העניין של שמחה זה כל מצב שאני פורצת גבול. זה יכול להיות, אם זה במידות שלי, אם הם מסבירים, נותנים לשם דוגמה בחסידות, מישהו שהוא קמצן,
והוא עכשיו נמצא בשמחה של הבן שלו, שעכשיו הבן שלו מתחתן, ועכשיו הוא שמח, הוא פורץ את הגבול של הקמצנות שלו, כי פתאום הוא תחו לפזר, הוא מערך אנשים, בואו, תשבו, תאכלו, הוא פרץ גבול, למה השמחה הוציאה אותו מזה. וככה בעצם כל דבר, זה למשל דוגמה במידות, אבל יכול להיות לנו בעצם כל דבר זה על אותו עיקרון, תכף אנחנו נדבר על זה יותר. ואז שוב הוא מחזק לנו את העניין שאם אני מתבוננת ומבינה, עכשיו נגיד, עכשיו אנחנו משל לומדות משהו, אוקיי? עכשיו לומדות ביחד, עכשיו אנחנו מבינות ומשיגות. הבנו הבנו על שרה כמה דברים, הבנו שהשמחה פורצת גדר, הבנו שהיה לנו, שאנחנו צריכות לתקן את העניין של ההרגשה, בגלל שההרגשה מגבילה אותנו, אבל זה הבנה אחת, זה כמו שכבה ראשונה, וזה ייקח אותנו בעזרת השם, בסופו של דבר, כשבאמת כבר ניקח את ההבנה, ונהפוך אותה למציאות, כבר נשתמש בה, ובאמת נפרוץ גבול, ונעשה את זה בעזרת השמחה, אז זה כבר יהיה משהו שיחבר אותנו, לשורש עוד יותר גבוה. זאת אומרת, אם יש לי שלבים, אז זה השלב הראשון, ההבנה והשמחה, זה כבר השלב השני. אני רוצה לראות מה ששאלו אותי, שאת פורצת גבול, זה בשליטה שלך. מה עם הסובבים שמשפיעים על השמחה שלך? כל דבר שאני חווה במציאות, זה בעצם גבול, גם אם נראה לי, וזה לא קל, זה לא קל לחיות את זה באמת. אבל ככל שאני מפנימה את הדבר הזה, אני מבינה שכל גבול, שגם גבול שהוא נראה לי מנותק לגמרי, מהחיים שזה כאילו בן אדם אחר עכשיו שם לי גבול, עדיין, זה עדיין פוגש גבול בתוכי, שכשאני אשתחרר ממנו, אז גם אותו קשר עם הסובב אותי, הוא גם משתנה. הגבולות שאני פורצת, הם פורצים גבולות, הם לא פורצים רק את הגבול שלי, הם מתחילים להדהד לי קדימה. אני אתן למשל דוגמה. אם למשל מישהי, היא פורצת איזשהו גבול, נגיד של ביישנות בתוך עצמה, היא לוקחת על עצמה להיות בשמחה, היא לוקחת על עצמה לא להתפעל מדברים, היא אומרת, למרות שאני מרגישה, נגיד היא רוצה ללמד, להעביר כל מיני דברים שהיא מאוד מרגישה שזה ככה כישרון שלה, הפעם שמה נתן דוגמה של שירה, אבל בוא ניתן הפעם דווקא להרצות, לעמוד מול קהל, והיא נורא נורא ביישנית. כשהיא תעבור את הגבול הזה בתוכה ותפרוץ אותו, אז למה פתאום ייפתחו לה עוד אפשרויות עבודה, למשל? פתאום ייפתחו לה אפשרויות עבודה, פתאום יעלו לה כל מיני רעיונות לדברים חדשים. היא פרצה גבול, אבל הגבול הזה הוא השורש שלו הוא רוחני. מי ששאלה כאן מה זה שמחה, אז הנה כתוב לנו פה מה זה שמחה. שמחה היא תנועה נפשית שבה האדם יוצא מהגדרים וההגבלות של המציאות שלו. אוקיי, זאת אומרת, מה זאת אומרת? זאת אומרת שבעצם כל מה שהסברתי עכשיו, זאת אומרת, מתי אני שמחה? אם אני ארגיש כלואה ובסגירות, ובמצב שהכל כביכול נגדי, ואני לא מצליחה, כל הדברים האלה, הם יגרמו לנו שמחה, הם גורמים עם סגירה, סגירה, סגירה. אם אני מצליחה לפרוץ משהו מההרגשות האלה, שאגב זה מה שזה בדיוק ההרגשה, זה בדיוק הנקודה, שזה בעצם הקליפה, זה החטא, וזה מה שנוצר בעולם, זה אותם הסתרים, אז אני כבר לא יכולה, באמת להרגיש את השמחה שאינה תלויה בדבר, כי אני מרגישה המון חוסר. אבל באמת, באמת, זה לא משהו שאפשר, אני רק חשוב לי להגיד שזה לא משהו שאפשר לעשות אותו עכשיו, כן, זה משהו שצריך ללמוד אותו ולתרגל אותו, וככל שאני מצליחה לראות מעבר לתפיסות שלי בעולם, ברגע שאני מזהה תפיסות בעולם שהן בעצם גורמות לי לסגירה, שהן גורמות לי לגדרים והגבלות, ואני מצליחה לפרוץ אותם, זה יגרום לי לשמחה. שמחה זה אותה כלילות, זה אותה
זה אותה הרגשה שאני יכול יותר לעשות דברים, שאני שמח, שחיים שלי יותר שלמים, שיותר כיף קל לי לתקשר עם כל דבר. אוקיי, בואו נמשיך, ואני מאמינה שהדברים יתבהרו, וזה מצוין שאתם שואלות, וזה ככה מחדד אותה. רינת, אפשר לשאול שאלה קטנה? היי, מה נשמע? בטח. מה נשמע? אני רציתי לשאול, אתם דיברת על העניין של פריצת גבולות, והשאלה, אם כאילו נגיד בן אדם באמת פורץ איזשהו גבול אצלו, שהיה חסום אצלו הרבה זמן, האם הוא צריך, יכול להיות שהוא צריך לחזור ולפרוץ את זה עוד פעם ועוד פעם אחר כך, או שזה כאילו חד פעמי? מבינה את השאלה שלי? כי כן, לפעמים... כן, אני מבינה לגמרי, כן, כן, אני מבינה. זה מאוד מאוד תלוי. יש פריצות גבול, שאני יכול להיות שאני אעשה את זה פעם, פעמיים, שלוש, וזה יספיק לי. אולי איזה חידוד, איזה משהו. יש פריצות גבול, אני לא יודעת, מי שלא הייתה, רק שמעת, אני אשקיט פה, סליחה, רגע, דקה. שנייה אחת. אני רק משקיטה פה רגע. דקה, אני רוצה שנייה להשקיט פה, הנה. יש דברים שאני אוכל לעשות אותם בצורה נקודתית, ומי שלא הייתה בשיעור שלי, שאני חושבת סיפרתי אותו שבוע שעבר, אני חושבת, נתתי דוגמה מהחיים שלי על משהו שהייתי צריכה לפרוץ אותו, והייתי צריכה לעשות אותו הרבה פעמים. אבל בסופו של דבר זה הביא אותי לשורש מאוד מאוד גבוה של איזשהם יכולות שהיו חוויות בתוכי, שאם לא הייתי עושה את הפריצות האלה ולאורך זמן, וחלקן עם הרבה יגיעה, אז בעצם זה כל פריצה כזאת סללה לי בעצם עוד, עוד, עוד דרך בעצם להגיע עם השנים למקומות שלא הייתי יכולה להגיע, הייתי רק מבינה. שנייה, בנות, בבקשה, תסגרו את ה... אם אפשר בשביל לסגור את ה... לעשות מיוט, או שמי שרוצה לשאול משהו? כן, יש לי שאלה. כן. למשל, אני רוצה לדעת איך אני פורצת דרך, דוגמה, האוטומט שלי אומר לי כל דבר על הכסף, כמה זה עולה. זה מכניס אותי ללחץ. כל דבר ש... אבא שלי נסע עכשיו למקום, כמה עלה לזה? זה אוטומט בלי חשיבה. אני רוצה לשבור פה את הגבול הזה. אני... זה לחץ. מה אני... מה... דוגמה מה... מדהימה. איך קוראים לך? אני בשם ציפורה, אבל זה לא השם של אוקיי, אתי. אוקיי, אז ציפורה. אז בסדר לקרוא אותך ציפורה, נכון? בסדר. כן. אז בסדר גמור. אז קודם כל זה דוגמה מעולה. אני רק עושה לכם שוב מיוט, כי יש איזה רכשים ברקע. אני אתן רק איזושהי, אני אקח את הדוגמה הזאת, אני לא יודעת אם זה מה ש... אני לא יודעת אם זה בדיוק מה שאת, בגלל שצריך באמת, כל אחד צריך לבדוק, לאחד זה יכול להיות איזושהי הישרדות, משהו הישרדותי, אחד יכול לחשוב בגלל שאין לי, אין לי, אין לי כסף, אין, כאילו, אני לא, כסף לא נדבק אליי. בוודאי שיש כאן עניין של תבניות מחשבה וגדרות שקשורים לכסף ולשפע, זה בוודאי. אז אני, תכף אנחנו נגיע לאיזושהי עבודה שאנחנו נעשה, ואז תוכלי באמת לנסות לעשות את זה דרך ההתבוננות. אבל אני, בגדול, לענות על השאלה שלך, מה שאני הייתי ממליצה זה קודם כל לעשות לעצמך איזושהי רשימה, ואפילו להתבונן בזה, עוד לא להתערב. את עכשיו כמו יוצאת מתוך עצמך, וכמו את מסתכלת על בן אדם אחר, שאת רוצה לגלות בסקרנות ובאמפתיות, למה בעצם קשה לאותה אישה, כביכול שזאת לא את, למה קשה לה, מה החרדה שלה עם כסף? מה קשה לה? ופשוט להתחיל קודם כל לרשום, תראו, העניין הוא זה שגם למדנו זה בפעם שעברה, העניין של, צריכים לדעת... היי, גם אני כזאת. אני רוצה להגיד שגם אני כזאת, אני שמחה על השאלה. מצוין, כי נכון, כי זה עניין שהוא מאוד מאוד מעסיק המון אנשים, וזה גדר וגבול שהיא פוגשת, אני חושבת, את רובנו, ולכן זה עולה, וזה באמת גדר ש... אולי באמת אני אצטרך, פעם אחת אני אעשה כאן רק שיעור על העניין של השפע, ואני אביא כמה מקורות פשוט מדהימים מהרבי, שהוא פשוט
יושב ומפרק, ממש יושב ומפרק, ממש גבול, גבול, גדר, גדר. אבל בכל אופן כרגע, אני הייתי ממליצה לכם לקחת דף, אפילו עכשיו תוך כדי השיעור. מגבילה? מה? גבול זה תמונה מגבילה, תוקעת? כן, גבול זה תובנה מגבילה. גבול זה תובנה מגבילה, גבול זה רגש מגביל, זה דפוס מחשבה. עכשיו נגיד, אני לא יודעת למה, אני עכשיו, מהבוקר שאני, נגיד שולה, מהבוקר שהיא קמה, היא קמה בידיעה שהיום לא ילך לה, או עכשיו רצינו, דיברנו עליין של ממון, אני נגיד היא עצמאית, היא, יודע, היא כאילו בהרגשה, יש לה איזו תבנית חשיבה בראש, היום לא, אני יודעת שלא לא יהיה לי פרנסה בהרחבה. הדבר הזה ממשיך להשתלשל, ואז היא נלחצת מכל דבר שקשור לכסף וכו' וכו'. אז מה אנחנו רוצות לעשות? לקחת דף וכבר לעשות את זה, כי זה תכף יתחבר כבר לתרגול שלנו, וכבר להתחיל לכתוב, אני מתבוננת מבחוץ, זה מאוד מאוד חשוב לא לעשות את זה בצורה של התערבות. זאת אומרת, לא להגיד, אוי, מה אני חושבת ככה, איזה מחשבות, הרי קראתי אתמול במאמר שיש שפע אינסופי, והקדוש ברוך הוא אור אינסוף, אז למה אני כאילו ככה? זה אנחנו מורידים כרגע, אנחנו עושים את הבירור, אין מה לעשות, אנחנו חלק מהתהליך שקורה בעולם, ואנחנו רוצות, כל אחת יש לה את התביעה שלה בעולם שלה, של העבודה שהיא באופן אישי צריכה לעשות, ולכן היא צריכה ללמוד להתבונן, להתבונן, קודם כל, מה עובר לו בראש? מה זה ההגבלה הזאת? איך היא נראית? ואחר כך, אני חושבת, מאמינה שעם המשך, עם ההמשך אנחנו עוד יתבהר לנו עוד, אבל בואו נתחיל עם זה. עכשיו הוא מסביר לנו קצת על הנושא, איך בעצם אני מגיעה לשמחה. רוצה לתת לנו כאן עוד נקודה, ואנחנו נקרא את זה רגע, הוא אומר ככה, הנה הכלי לעניין השמחה הוא הביטול, תכף אני רוצה רגע שנדבר על עניין של ביטול, כי ביטול זה נשמע משהו כזה של צדיקים, ומה זה קשור אלינו, כן נכון זה משהו מאוד של צדיקים, אבל אנחנו כן צריכים לדעת מה זה ביטול, וכן איך זה פוגש אותנו, כי הדבר הזה יביא לנו בעצם אפשרות להיות נשים יותר שמחות, והשמחה תחבר אותנו יותר לעצמות, והעצמות זה אור אינסוף יוכל להיכנס יותר שפע לחיים שלנו, אז הנה הכלי לעניין השמחה הוא הביטול, והעניין בזה הנה כתיב, ויספו ענבים בהשם שמחה. עכשיו הוא מסביר לכאורה איזה ייפלא הדבר, שהרי ענבה ושמחה הם שתי תנועות הפכיות, ענבה, תנועה של קיבוץ, כאילו אני ענב, עכשיו אני לא עכשיו, כן, אני לא עכשיו פה בהתפשטות, אני יותר מתכווץ, אני יותר, כן, אוסף את עצמי, ושמחה היא תנועה של התפשטות והתרחבות, אז איך יכול להיות שעל ידי הענבה יגיע אדם לשמחה? ואז הוא מסביר שהעניין של הענבה זה לא שפלות שבא מצד פחיתות הנפש, זה משהו מאוד מאוד חשוב. אני חושבת זה ממש משהו שצריך כאילו ממש לזכור אותו ולשנן אותו. בעצם מה שהוא אומר לנו כאן, אני רגע אסיים את המשפט, שאינו מוצא טוב בנפשו, אלא עניין הענבה מצד העדר הרגש עצמו, שזה התיקון שדיברנו על התיקון של ההרגשה, ותכף אני אסביר את זה, דהגם שיודע מעלות עצמו אינו מחשב את עצמו למציאות, אלא הוא בביטול וענבה, ואין זה אלא מה שניתן לו מלמעלה. זאת אומרת, הענבה היא לא מצב שבו אני לא מעריכה את עצמי כנברא, זה ענבה פסולה. לכן אם יש למישהו, וזה נורא נורא חשוב בגלל שלפעמים בתהליכים נפשיים יכולים לתפוס אותנו כל מיני דפוסי מחשבה שבעצם מפריעים לנו, והם לא נכונים, הם גם לא נכונים, והם גם, הם שקריים, הם פשוט שקריים, זה לא נכון ללכת בדרך הזאת. אני צריכה לדעת שאני מעריכה את עצמי כנברא, כי הקדוש ברוך הוא ברא אותי, ולדעת מה האיכויות והיכולות שלי, רק מה? לזכור שבעצם זה בא לי משורש יותר עליון, זה לא איזה משהו שכאילו סתם עכשיו אספתי אותו בשוק, זה משהו אלוקי שמוריד אליי את האור הגדול הזה, ואני צריכה לזכור את זה, ודווקא יש בזה משהו מאוד משחרר ומאוד מחזק, ומושך יותר שפע. כי למשל, אחד הדברים הוא שאישה למשל, שהיא למשל,
רוצה לפעול פה בעולם, זה טוב שהיא תדע מה היכולות שלה, כשלא תלך לשיר, אם יש לה כישרון לטיפול, ושלא תלך לטפל, אם יש לה כישרון שירה, בגלל שהיא כבר תתבלבל כולה, אבל איך אנחנו נעשה את זה? אם אנחנו לא מחוברות לעצמנו באמת, מתוך התבוננות, אז אנחנו לא נדע. לכן זה טוב וזה נכון, שאדם יכיר את עצמו, אבל הוא בעצם מכיר את הבורא. הוא בעצם מכיר מה ארגז כלים שהשם נתן לי, נולדתי לעולם, מי אני, מה אני, מה קיבלתי. אני לא, אני עכשיו הלכתי ללמוד, זה לא שהמורה שלימדה אותי, היא נתנה לי, שמה לי בתוך הגנים, עכשיו איזה כישרון הסברה. או אם מישהי שירה, נתנה לי כישרון שירה. הכישרון, הקדוש ברוך הוא נתן לי אותו, העליונים. ועם זה אני יכולה לשיר כל מיני שירים, שירים שקשורים לקדושה, אני יכולה לשיר לילדים, אני יכולה לעשות כל מיני מלא דברים שאני יכולה לעשות עם זה, לעשות סדנאות, ללמד נשים אחרות לשיר. כן, כל הדברים האלה זה בעצם איזושהי, קודם כל איזושהי הבנה, איך אני בעצם פועלת עם עצמי, בשביל שאני לא אחשב שעכשיו, אם יש לי כישרון שירה, אז עכשיו טוב, עכשיו אני בענווה, אז אני לא ישיר, בגלל שאם אני שר, אז זה אומר שאני מרגישה את עצמי, ועכשיו אני בענווה, אז אני לא ישיר יותר, זה לא. אוקיי? והנה ידוע שחטא עץ הדעת היה בעניין ההרגשה. כמו שנאמר, ותראה האישה כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים ונחמד העץ להשכיל, שזהו עניין ההרגשה. עכשיו, מה שמסבירים לנו פה שיש משהו בעניין של ההרגשה. אז מה קרה? העולם היה עולם פתוח, מלא בשפע, מלא באור, ואחרי החטא משהו נסגר, זאת אומרת הייתה שבירה, ובעצם כל הנבראים התחילו לחוות את המציאות שלהם מאחורי מסך ופרגוד. והמסך בפרגוד הזה זה לא משהו כל כך נעים, זה אין מה לעשות, זה העולם וזה מה שאנחנו, וזה התיקון, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לו, יתברך דירה בתחתונים. אבל אם אני רוצה להגדיר מה זה, אז זה בעצם יש פה עניין של הרגשה. מה זה הרגשה? כל מה שקשור, עכשיו אני לא אומרת את זה בצורה, נורא חשוב לי להגיד שאני לא אומרת את זה בצורה של ביקורת, אני לא רוצה שנשים יקחו דברים שיוצאו דברים מהקשרה ועכשיו יתחילו לבקר את עצמן, אלא להכיר את הדפוסי מחשבה שלי, אני צריך לדעת למשל אם יש למישהי, למשל יותר נטייה לביקורתיות, אוקיי? זה הרגשה. זה אופי, נכון, זה גם או הרגשה שהיא, אני תכף נותנת פה דוגמאות, בסדר? אז שנייה, אני כבר אגיע לזה. וזהו מה של, גם מה של האחרכת, עץ הדעת, כתוב, הישלחהו השם אלוקים מגן עדן, לעבוד את האדמה אשר לוקח משם, כדי לברר את הניצוצות במקום שהם. זאת אומרת, בעצם אחרי שהיה לנו את הפגם הזה של ההרגשה, שניתה לנו הרגשה עצמית, והתנתקנו בעצם מהשורש שלנו, ברמה, אנחנו כבר לא מרגישים את זה, אז בעצם הקדוש ברוך הוא שלח אותנו פה לעולם הזה, בעצם לעשות את התיקון הזה. וכיוון שבחטא עץ הדעת נעשה עניין ההרגשה, הנה אחרי זה צריכה להיות גם העבודה במורגש דווקא. אוקיי? דווקא אני צריכה לדעת, כמו שנתנו פה דוגמה, למשל בעניין של הפרנסה, של גישה כלפי שפע, אני צריכה להכיר את זה, כתוב לי, בפירוש, צריכה להיות העבודה במורגש דווקא, אני לא יכולה עכשיו להתעלם מזה כבר, אבל אני כן יכולה לעשות עבודה ולפרוץ את זה. עכשיו אנחנו נעשה איזושהי עצירת ביניים, ואנחנו, מי שיש לה דף, אז כדאי שיהיה לכם דף ועת, ותכתבו, אני רגע אעשה כזה סיכום, ואז אנחנו נכתוב איזה משהו לפי איזה שתי שאלות של התבוננות, שגם תוכלו, גם אם אתם לא עושות את זה פה, נעשה את זה ממש דקה שתיים, ומי שרוצה יכולה להמשיך לעשות את זה בבית, לי זה ממש, זה מדהים וזה עוזר, וזה כל הזמן יוצר לנו איזשהו חיבור מבפנים, אז ההרגשה שבעקבות חטא עץ הדעת, הולידה עצבות בעולם, הנתק מהעולם הרוחני, הרגשות אישיות, האם נצליח למרות ההרגשה, שלנו והתפיסות והתבניות, האם נצליח לחוות את העולם בחלק השמח הנצחי והשלם שלו? אכן זהו תיקון ההרגשה של כל אדם פה בעולם. אז בואו ניקח דוגמה.
ורגע, זה אני דווקא מעדיפה, לא את זה, שנייה. בוא ניקח את זה דווקא. למשל, אני אצאת לכם פה דוגמה לאיזשהו תרגיל, איזשהו תרגיל שאתן יכולות לעשות אותו, כתבי הרגשה שמלווה אותך, מחשבה עמוסה או דפוס חשיבה. אז למשל, מה שהעלו כאן, שתי נשים שהעלו כאן את המחשבה, שאולי תכתבו לי את זה בצ'אט, אם אתם עדיין כאן, אז פשוט תכתבו לי, מה באמת המחשבה שעוברת לכם, או שכאילו, מה זה עובר? זאת אומרת, זה... איך היא הגדירה את זה? היא אמרה, הפחד, אני מפחדת שלא יהיה לי כסף, או אני מפחדת לבזבז, או אני מפחדת להוציא על עצמי, או יכול להיות שזה ייקח אותי למחשבה יותר עמוקה, אני לא מאמינה שיכול להיות לי שפע שיגיע אליי וכולי. אז תכתבו את המשפט הזה. וכבר המשפט הזה, שכל אחד תכתוב אותו, הוא יתחיל לגלות לכן, מה בעצם עובר לכם בראש מול למשל עניין של כסף? לפעמים אתה רק מרגיש את זה, ואתה לא בדיוק יודע להגיד מה בדיוק הקשר שלך לזה. רינת, את יכולה שוב לנסח כאילו את המשפט שצריך לכתוב? כן. כתבי הרגשה שמלווה אותך, או מחשבה, חשיבה, בנוגע לאיזשהו נושא שאת, איזשהו נושא שאת רוצה, אביגי. אז פשוט לכתוב איזה רגע שיש לי שם, כאילו? כן, או איזה אומץ. שנייה רגע, אני פשוט ממש לא מצליחה כשזה ביחד, אז אחר כך אם תרצו, אז נפתח שוב, אבל אני פשוט לא מצליחה לדבר, אני עושה רגע השקטה. כן, למשל, לקחנו דוגמה, אז עכשיו בוא ניקח את אותה דוגמה של אישה שהיא מרגישה שיש בה באמת איזה שהם כישרונות, או בוא ניקח למשל דוגמה בבית. נגיד אישה שמרגישה בבית שלא מספיק מעריכים אותה, אז שתכתוב מתחת כל מיני מחשבות שהן בעצם מייצגות איזה, שבעצם מייצגות את ההרגשה הזאת, למה שנכיר מאיפה זה מגיע בתוכנו. בסדר, אז אני מציעה שכל אחד ככה תיקח דקה, או אפילו תרשמו לעצמכן, אורלי תשים את הלינק של השיעור, אז אפשר אחרי זה לחזור על זה, ובעצם לחזור ולעשות איזושהי, להתחיל לעשות את הרשימה הזאת. אנחנו מתחילים מהתבוננות, ואחרי זה אנחנו מתחילים בעצם, ההתבוננות עצמה היא כבר התחלה של שחרור. עצם זה שאני מצליחה להסתכל על הדברים בצורה נקייה, בלי להתערב, אגב, אני הייתי מעדיפה שלא לא נתערב ולא ננסה, למשל, כמו שאמרתי מקודם, אבל למה את ככה, אבל, כן, בלי ביקורתיות, בלי שיפוטיות, בלי לעשות דברים בכוח, פשוט לקחת כמה צעדים אחורה ולהתבונן על זה מרחוק. להכיר, אני רוצה להכיר. אני יכולה לכתוב, למשל, יש לשמור על הכסף, וכמה שיותר יכולה, למשל, כן, את יכולה לשמור, יש לשמור על הקשר כמה שיותר, אבל אני מאמינה שאם תתבונני בזה בשבוע הקרוב, אז את תגלי שיש עוד משפטים שקשורים לזה, ואת תראי שזה כמו ענף, כמו גזר עם כל מיני שורשים. כל המחשבות לכתוב, לפחות איזה כמה עיקריות. לא... רגע, סליחה, אני סגרתי, כי אני יודעת, את יכולה לפתוח את זה שוב, רק פשוט יש כאן, יש איזה רעש, אני לא מצליחה לא לשמוע ולא... את יכולה אותם לפתוח. הנה, נפתח פה. לא, אני לא מצליחה. את צריכה לפתוח מאצלך. כן. למשל, לא לקנות בהפרזה. אוקיי, אז נגיד, לא לקנות בהפרזה, אז עכשיו בואי תתבונני, כשתעשי את זה בבית, תתבונני בזה, ותגידי, האם אני באמת מבזבזת יותר מדי, אולי יש בזה נקודת אמת, ואם לא, אז מה קשה לי בלהוציא את הכסף? מה האמונה שלי כלפי כסף? האם אני מאמינה שיכול להגיע אליי כסף? או אם יש לי אמונה אחרת? אני שואלת את זה לא כשאלות, שיעזרו לכם לכתוב ועוד לפתוח את זה אצלכן.
וואו, אני פשוט לא יכולה לשמוע, יש פה איזה רעש שאני חייבת לסגור. מצטערת, אפשר, עדיף לכתוב לי אולי בצ'אט, כי פשוט אני לא שומעת כלום. בכל אופן, אז העניין הוא באמת, באמת לפתוח קצת, לפתוח, להתבונן, להתבונן על אם יש לי איזו הרגשה לוקחת אותי לתוך איזושהי תבנית, ואחר כך התבנית הזאת, אני פשוט רוצה לרשום שתיים, שלוש תבניות שקשורות לנושא כסף. שתיים, שלושה תבניות שקשורות לגבי ההצלחה שלי, שבאתי כאישה עם הנשמה המיוחדת הזאת לעשות בעולם. כל אחד שתרשום לעצמה כמה דברים, זה ההתחלה. בואו נראה. עכשיו, יש כאן עוד איזשהם עוד שאלות פתוחות. זאת אומרת, הרבי מדבר, אני אקפוץ רגע למשהו שהוא אומר בהמשך המאמר, מושג חדש, שמאוד טוב להכיר אותו, הוא אומר ככה, השגת השלילה היא באופן שאינו יודע את הדבר כלל, ויודע רק שזהו דבר מופלא. זאת אומרת, יש איזה מצב של תודעה שאני צריכה וכדאי שאני אלמד ליצור אותה בתוכי, שברגע שאני יודעת, אני כתבתי את זה כאן, אני אקרא את זה פשוט, כאשר אנחנו מכירים כמה אנחנו לא יודעים וכמה אותו ואין סופי ומופלא נמצא סובב אותנו, זה ביטול כבר. למה? כי אם אני עכשיו מאמינה, למשל כמו שנתנו לנו פה דוגמה, אני מאמינה, יש לי אמונה כזאת שצריך לשמור על כסף. למה צריך לשמור על כסף? כנראה שחסר כסף. למה חסר כסף? כי אין מספיק כסף בעולם. למה אין כסף מספיק? כי לי בעולם שלי אין לי מספיק וכו' וכו' וכו'. ברגע שאני חושב שאני משיגה, יש לי השגת השלילה, זאת אומרת, דווקא את המצב ההפוך, אני מתחילה לפתוח את עצמי לזה, אני אומרת, הרי הקדוש ברוך הוא זה אין סוף. הרי הקדוש ברוך הוא יכול הרי להביא עוד המון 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 שפע שאני בכלל לא מכירה. עצם זה שאני מתחילה לפתוח את המחשבה שלי למציאויות, שהן בעצם הרבה מעבר לגבול שלי, כבר עשיתי כאן פריצה, ואם אתם תעשו את זה, כבר תרגישו איזושהי הקלה, ואיזשהו משהו שהוא נעים כזה. פתאום איזו גישה חדשה. עכשיו, אני רגע חוזרת לכאן. בואו נראה פה. עכשיו, אני עשיתי איזשהו סיכום, וזה כבר ממש לקראת סיום, אני אעשה פה איזשהו סיכום, ברמה של האגו והעולם יש המון חוסר, זאת אומרת, זה בעצם השבירה, וזו קליפה, זה אסתר, זה מחיצה בפני עצמה, והשחרור שלנו כבני אדם הוא להיות מעבר להרגש האישי. עכשיו, מה זה להיות מעבר להרגש האישי? זה לא שאני עושה ככה וזה קורה. עכשיו, מה שלמשל כותבים לי בצ'אט, אם אני יוציא כסף בעלי חסל, אם אני יוציא כסף לא יהיה לי כסף, אם אני יוציא כסף יגידו שאני חסרת אחריות. אוקיי, זה כל זה גדרות. אז קודם כל, הבן אדם צריך לבדוק עם עצמו, אם הוא באמת יודע איך להתנהל עם כסף, כי יש אנשים שלא יודעים להתנהל עם כסף, וזה באמת, זה התיקון שלהם, ללמוד איך להתנהל עם כסף, אבל יחד עם זאת, לרובנו, אני חושבת, יש איזושהי תפיסה שאין מספיק כסף בעולם. זאת אומרת, כסף זה אנשים עשירים, ואנחנו, זה לא כל כך קשור אלינו. אז למשל, אם נתנו את הדוגמה הזאת, אז זה בדיוק מסביר את זה שברמה של האישיות השבורה, ברמה של האישיות המוגבלת, יש כל מיני חוסרים. והשחרור שלנו כבני אדם זה להיות מעבר להרגשה האישית הזאת. לאפשר ולתקן את חוויית הבדידות והלבדיות הזאת. כן, כן, אני מול כל הדבר הזה. החוויה של החוסר שנתפס כדבר מוחלט, כאילו, אני יודע שזה חסר וזהו, אין משהו, אין עוד איזה קצה חוט, איזה מחשבה נחמדה קטנה שאומרת לי, אולי יש עוד אופציות, אולי דווקא שם כן רוצה לתת לי, אבל אני אולי צריך קצת לעבוד על עצמי ולשנות את הגישה. אוקיי? זה אני והחוסר שלי. וכמו שאמרנו, זו תפיסה שלייתית שלאט לאט אני יכולה להתעורר ממנה ולאפשר לאמיתות של שורשיות, יש כאן טעות, שורשיות להתגלות אליי. יש משהו שאני צריכה ללמוד לעבוד
עם הגדרים והגבלות של עצמי. וזה לא משהו שאני אעשה אותו בשנייה, שאני אגיד, אוקיי, עכשיו אני עכשיו נגיד חובה מחסור בכסף, אז עכשיו אני, אוקיי, אז זהו, אני סיימתי את התהליך, עכשיו צריך לקרוא משהו. זה, בגלל שזה בנוי בצורה של שכבות, זה כמו מים שמטפטפים על סלע, ומי שבאמת רוצה להצליח בזה, זה ידרוש מאיתנו להביא כל פעם להביא את אותו כוח הנשמה שבעצם לוקח את האמיתות ומגלה אותם, גם זה גם תהליך של גילוי. ונכון, זאת התעוררות רוחנית, נכון מאוד. זאת ממש התעוררות רוחנית שהיא קורית כל הזמן, וזה לא שעכשיו עשיתי את זה פעם אחת והבנתי וזהו, וכאילו נתראה בעוד חודש, וכל אישה, ככל שהיא רוצה לעשות את התיקון הזה ובאמת לשדרג את החיים שלה, זה, לעשות את זה, להתחיל למזג את זה בתוך החיים, שזה לא יהפך למשהו שאני עושה פעם בכמה זמן. וזה אני אוהבת לכתוב, אני אוהבת את העניין של הכתיבה, אני עושה גם לפעמים סדנאות, שאז אנחנו גם מציירות, וכשאנחנו מציירות אנחנו עוד יותר מורידות את זה, ואנחנו מגלות עוד דברים דרך הדימויים, דרך המשפטים, אבל בכל אופן, הכתיבה מאוד מאוד עוזרת, ואז ככל שאני בעצם לומדת לעבוד עם הגבולות ולפרוץ אותם, וזה לא חייב להיות פריצות, עכשיו אני כובש את הזערים, כל פריצה קטנה שאני בעצם מכניסה, מחשבה שהיא מחשבה שהיא רוחנית, מחשבה שהיא של השורש של הנשמה, ואני מרגישה כבר יותר טוב. תראו, כשמדברים, העובדה שהולכים לשיעורים, ישר מרגישים יותר טוב. למה? כי משהו חודר באותה קליפה, ואנחנו מתמלאות. אם אנחנו נלמד לעשות את זה כמה שיותר, בעזרת השם אנחנו גם נוכל כל הזמן לשדרג את החיים שלנו. בסך הכל הפרשה הזו מדברת על הליכה לקראת הגאולה הפרטית, הגאולה הכללית, שבעצם שרה התחילה להטוות דרך בעולם, נכון? כמו אנחנו ידענו את זה על אברהם, אבל גם שרה התוותה דרך בעולם, ואנחנו לא רק שאנחנו לא מנהלים את העולם, זה לא דבר שנעים לנו לנהל את העולם, כי זה המון אחריות, זה להיות נורא לבד, זה להיות נורא מאוכזב, כי יהיה הרבה אנשים שיחזבו אותנו בתור מנהלים, יש הרבה אנשים אנחנו נגיד לזה מה לעשות ולזה מה לעשות, וזה לא יעשה סביר, חלק יעשו וחלק לא יעשו. אז בואו נתפטר מלכתחילה מהתפקיד הזה, שמלכתחילה הוא לא ניתן לנו, ואנחנו רוצים את העולם לוקח אותנו. זאת אומרת, מה זה קדושה, מה זה רוחניות, מה זה... זה עניין של אחדות. העניין שלי שאני עושה הכל לבד ומנהלת הכל לבד, זה הולך כנגדי בסופו של דבר. מה ששרה עשתה, מה שהיה כל כך מיוחד, ושהיא עשתה משהו שאף אישה אחר, זאת אומרת, אותה ציינו באופן מיוחד, זה בגלל שהיא הצליחה לעבור את העניין הזה של שיהיה לה גם את העניין של השמחה, וגם את העניין של הביטול, וגם את העניין של לעבור את הגדרות האלה, אבל היה לה ביטול. היא הצליחה לעבור את ההרגשה האישית. עכשיו, אני לא בדיוק יודעת, כי לא בדיוק כותבים לנו בדיוק, אז זה דברים שהם כותבים מתוך הדמות שלה. אז אני לא יכולה להתיימר ולומר שאני יודעת בדיוק מה הייתה שרה. אני יכולה לקחת מה שכן מספרים לנו, שלוקחים לנו את שרה, אומרים לנו שהיא הכניסה שביל, איזה דרך בעולם, ויצרה תיקון לכל העולם שאף אחד אחר לא עשה, ואז מסבירים לנו על העניין של ההרגשה. זאת אומרת שכל מה שאני, העניין של עצבות, שאני מרגיש לבד, שאני מנהל את העולם, שאני לוקחת על עצמי המון אחריות, כל הדברים האלה זה דברים שהם מאוד מכבידים, וביחד, זה בטח ובטח שלהתחיל את העבודה שלי, כשאני בעצם מתחיל עם הביחד של השורש הרוחני שלי, אין לבד, זהו, זה נגמר. אנחנו כבר בתקופה שאנחנו כבר צריכים להכניס לתוך החיים שלנו בצורה שיטתית ובצורה יומיומית את ההתמודדות שלנו, שיש איתנו כוח אלוקי שמשגיח עלינו ועוטף אותנו והולך איתנו ורוצה להיות אותנו ורק מחכה להתגלות.
רק מחכה שאנחנו כבר ניתן לו את האפשרות להתגלות. ועכשיו לסיום אני אתן עוד כלי שמאוד מאוד מאוד יפה שהרבי נותן ככה בסיום המאמר הזה, שזה ככה יכניס אותנו לתוך לתוך העולם שלנו. נכון, זה החסידות, זה ממש ככה, מה שכתבו לי כאן, שזו הפסיכולוגיה הכי טובה לחיים, זה ממש נכון ככה, וגם מה שכתבתן לי, שלא עושים את זה לבד, לכן הרבי אמר לעשות משפיעה, וגם אפשר לקחת משפיעה, קודם כל, כל אחת צריכה להיות מחוברת לעצמה. אני לא נותנת כאן רשימה של מה צריך לעשות ומה לא, אני נותנת, משתדלת בעזרת השם, ואני מתפללת לפני כל שיעור שהדברים יהיו הכי מדויקים, ואני מקווה שזה באמת ככה. אני נותנת מתוך החסידות כמה כלים, וכל אישה צריכה כן להיות מחוברת לעצמה. יש אחת שהיא צריכה משפיעה, ויש אחת שהיא צריכה ידידה, ויש מישהי שהיא דווקא צריכה להיות עכשיו בסוג של לכתוב המחברת ולעשות עם עצמה סדר, ורק לחזור ולהתחבר לעצמה. יש אחת שצריכה לדבר עם בעלה, יש אחת שצריכה לדבר עם רב. אל תקחו את זה בתור הוראות. אנחנו בעצם נותנים לנו כאן המון המון כלים, אבל כל אחת שבאמת תרגיש את השפע של הכלים שהשם נותן לה, ותחליט, באמת יכולה, כמו שמישהי כתבה פה, יכולה להתקשר למשפיע, ולהגיד, תשמעי, כך וכך, מה את ממליצה לי? מה הכי נכון לי לעבודת השם שלי? ועם זה ללכת. אז הרבי כאן כותב, כי בגלל שאנחנו, שלא נצא עם האמירה, אוקיי, אבל אוקיי, זאת שרה, ואברהם וכל הצדיקים, ואנחנו פה עם ההרגשה, עם חטא צדת, אנחנו, יש לנו עצבות, יש לנו מידות, יש לנו הכל, אז שלא נבוא ונגיד טוב, אז זה לא קשור לנו. אז הרבי כותב לנו, אף שידע אנש בנפשה, למרות שיודע האדם בעצמו את מעמדו ומצבו, והוא מכיר בערכו שאינו משתייך לדרכות גבוהות בעבודת השם, אין לי, זה בסדר גמור שאני אכיר בזה, זה טוב, כי אז אני יודעת מי אני ומאיפה אני יכולה, איפה אני נמצאת ולאיפה אני יכולה להתקדם, מאשר שאני אשים או איזושהי הדחקה, או איזושהי ינסה להיות משהו שאני לא. אבל מכל מקום, על ידי ההתקשרות באברהם, כמו שנאמר, הביטו אל צור חוצבתם ואל מקבת בור נוקרתם, הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, ובעצם הוא אומר לנו כאן, והמון המון זה מובא, כשאנחנו מתחברים לשורש שלנו, וזה דברים מאוד מאוד דקים, ולפעמים לכן, אנחנו כאילו מתייחסים אליהם כמשהו לא ממש חשוב, כאילו, מה זה, מה עכשיו להסתכל על אברהם ושרה? אני צריכה משהו, אני צריכה שיגידו לי, אבל זה באמת, באמת, זה הנשמה, האדמור האמצעי כותב שיש משהו שנקרא כוח נשמה. הכוח נשמה הזה הוא חי בתוכנו, והוא מתעורר לפרקים, והוא צריך לקבל את המזון שלו, וזה המזון שלו. אז עכשיו אנחנו רוצים לתת את המזון לנפש הבהמית, או לאותם חלקים שאנחנו צריכים לעבוד איתם, ואנחנו בטח ובטח רוצים לתת מזון, זאת אומרת, מזון לנפש הבהמית, הכוונה היא, אנחנו לא רוצים להגיד, טוב, אין לי נפש בהמית, זהו, גמרנו, אני עכשיו לא מתייחסת, אני תעניות, סיגופים, יש גם איזה כל מיני, אנחנו לא בזה, אנחנו כן עובדים מתוך כבוד, למה שריבונו של עולם נתן לנו לעשות פה בעולם, ויחד עם זאת אנחנו זוכרים את השורשים שלנו, ואנחנו לוקחים את הכלים שניתנים לנו בתוך החסידות, ושוב אני רוצה לחזור, שכלי, למשל, כלי לעבודה, זה שאני, אחד, למשל, מה שעכשיו למדתי על שרה, ואני יודעת שאני הבת של שרה, ושרה סללה שביל בעולם, וממילא אומרים לי שמעלת האישה, המעלה ששרה הרגישה אז, זו בעצם המעלה של האישה, אז אני יודעת שאני, גם יש בי את זה גם. אתם מבינות? זאת אומרת, זה כבר איזה חיזוק, אז למה? זה לא בגלל שזה שלי, זה בגלל שזה זה, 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 זה משהו מלמעלה, שהשתלשה דרך שרה, והקדוש ברוך הוא שם בתוכי איזה כוח כזה, וזה פשוט, זה בעצם מה ש... זאת למשל התחברות. אבל מה, אני אגיד לך מה הבעיה, איפה כאן הנקודה, שלמה הרבי כל הזמן אמר, תלמדו ותלכו להתוועדו, ותלכו למשפיע, הוא רצה לשמור עלינו. ככה אני רואה את זה, הוא רצה לתת, אנחנו כל הזמן צריכים, בגלל שהעולם הרוחני מכיר אותנו, יודע את טבע האדם, כמו שהוא אומר,
למרות שיודע אדם בעצמו את מעמדו ומצבו, למרות זאת, לכן אנחנו צריכים יותר שמירה, ואנחנו, זה לא, לאכול אנחנו לא שוכחים, ולדאוג לכל מיני דברים אנחנו לא שוכחים, ולדבר בטלפון אנחנו לא שוכחות, וכו' וכו', אבל לשכוח את הנשמה זה משהו שאנחנו כיום חייבות ממש ממש לזכור, ובאמת לתת לעצמנו את החיזוק הזה, ולהזכיר את זה לעצמנו, וזאת הבחירה שניתן לנו בכל רגע ורגע. עכשיו, לפעמים הבחירות הן קשות, אבל לפעמים באמת, שהנה, עכשיו בחרתם לבוא לשיעור, ובחרתם להגיב כאן, זאת בחירה לכל דבר, ואחר כך בעזרת השם אתם תבחרו לכתוב כמה משפטים, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא רואה את ההשתדלות שלנו, והבא להתאר מסעין בידו, והוא רואה שאנחנו רוצות להתאר ולגדול, ולחזק את הגאולה הפנימית בתוכנו, אז בעזרת השם עם הזמן נפתח לנו עוד ועוד את הלב ואת ה... ובאמת שכשעושים את זה פתאום מקבלים תובנות, ופתאום יש דברים שמתגלים לנו, וזה פשוט מתחיל להיות מין איזה גלגל כזה, ובשביל זה בעזרת השם אנחנו ניקח את הכוח של שרה אימנו שסללה ביחד עם אברהם אבינו, שביל של התגברות על הרגשות הטבעיים שלנו, ולתמיד לזכור שמאחורי זה יש אור גדול ואין סופי שרק מחכה לנו להתגלות. אנחנו הגענו לסיום השיעור, אני אעביר, תוכלו לצפות בזה שוב מי שתרצה, אני בעזרת השם יצרף את הדפי שאלות, אני אבקש מאורלי שתוסיף לזה מחר כשהיא הולכת לשים את השיעור הזה במדרשה, אני אבקש שהיא תשים לנו גם, אני בדרך כלל מביאה על כל שיעור איזושהי רשימת שאלות, שתוכל ככה, שנוכל לתרגל, צריך לתרגל את זה, להתאמן על זה, לחזק את השרירים הרוחניים, והשרירים הרוחניים בסופו של דבר נותנים לנו את הכלים הפיזיים, זה לא מנותק, להפך זה הולך הכי טוב ביחד. אם יש למישהי איזו שאלה, יכולה לכתוב לי או לשאול, ואם לא, אז אנחנו נתראה בעזרת השם בשבוע הבא. מישהי רוצה להגיב, להגיד, אולי מישהי תגיד איזו תובנה, איזו נקודה שהיא לקחה מהשיעור הזה? כן, אני רוצה להגיד כמה דברים. כן. קודם כל, מאוד נהניתי. מה פרוש נהניתי? מאוד תועלתי. חושב. ואני חושבת באיזה יום את מוסרת את השיעורים, כי אני רוצה להצטרף. בשמחה, כל יום שלישי, שעה 7:30. איך קוראים לך? רינת קונאו. טוב. דבר שני שאני לקחתי, שבאמת את האמונה של הגבולות, שבאמת יש אור אין סופי בעולם, יש שפע, והאמונות שלי, אני ממש חווה את זה, איך שזה מכווץ את השפע ומסיר את השפע. אז זה ממש... איך מגיעים להרגיש אלוקות? אז התבוננות, כן. איך להרגיש, זה לא יבסף אלו. עכשיו מה ש... בידי, רק שאני רק סוגרת את זה שנייה, דקה. אני... שנייה אחת, איפה זה? איפה אני? את יכולה להשקיט את זה? הנה, השקטתי. נכון, אני רק אסכם את העניין המעשי. אחד, אנחנו לא נלחמות בעצמנו, וזה לא בצורה של ביקורת דינים, ועכשיו למה, אני עושה את זה בצורה מתבוננת, בצורה אלגנטית, בצורה, כי אני גם יודעת שאני עושה תהליך טוב, ואני בוודאות יודעת שהקדוש ברוך הוא עוזר לי גם עכשיו. אוקיי? אז ככה אני הולכת עם זה, אני ממש ממליצה, תעשו את השאלות האלה, תעקבו אחריהם קצת, בסוף השבוע, במשך השבוע, תעקבו קצת, תכתבו, אתם תראו שזה מחלחל כמו מים זקים על על הלב שלנו, ובאמת בעזרת השם שכל אחד מאיתנו תזכה לגאולה פרטית, וביחד יהיה לנו הגאולה הכללית. אני כאן יוסיף, אני כאן יצרף, מי שתרצה, יש לנו קבוצה שבה גם אני קצת נותנת לפעמים תכנים, וגם כן מעדכנת אם יש לי שיעורים נוספים, אז אני יוסיף את זה כאן, ואני אשמח מי שרוצה להגיב לנו במדרשה, לתת ככה קצת חוות דעת, איך היה השיעור, המלצות לזה, ככה שיצטרפו לנו עוד נשים, כי ככל שלומדים ביחד, זה כוח שמתאסף ומצטבר, וככה שניצא כולנו לאור הגדול, אז אני כבר יוסיף את זה כאן. כמו סתם, לסיום שלך, כי הבוקר זה ממש קרה לי בדרך פה. איך? אני
לא סתם נראה לי עליתי לשיעור שלך, לכל משמיים, כי הבוקר אני הייתי באוטו עם הילדה שלי, והיה כאילו היא כואב, ואז פשוט עצרתי את עצמי ואמרתי, בורא עולם, כאילו נכנסתי כאילו שזה בא לתודעה שלי, שזה, וכאילו נעצרתי, ואני... כאילו ראיתי את האלוקות, כאילו ראיתי את ה... וזה, וכאילו נרגעתי כזה. מדהים. מקסים, מקסים. יופי, ממש כיף, היה לי איתכן כיף, גם לא ראיתי את כולן, אבל הרגשתי ככה את הביחד שלנו, בכל זאת, כמו שאמרנו, שמאחורי הגבולות יש את האור הגדול, אז ככה הרגשתי את החיבור של כולנו ביחד, ובאמת תודה לכל מי שהגיע, אני אשמח לראות אתכן, אני אתן גם בשבוע הבא. אני לא סוגרת, אני סוגרת את המצלמה, אבל בצ'אט אני כבר הולכת לשים את ה... קישור שלי לקבוצה שלי, מי שרוצה מוזמנת להצטרף, אז שיהיה לנו ממש שבוע טוב ורק בשורות טובות, תודה לכן וערב טוב. תודה.